שלום וברכה. אנחנו הגענו לסימן קכ"ד בתוך הלכות גיטין. סימן קכ"ד עובר 9 סעיפים. על מה נכתב הגט? אומר השולחן ערוך סעיף א', גט שכתבו על איסורי הנאה כשר. בית יוסף מביא דף על גב, שאנחנו אומרים, כתותי מכתת שיעורי בדבר שיש בו איסורי הנאה, הוא כאילו לא בנמצא. כי אנחנו מקדטים, מורידים את השיעור שלו. אבל כל זה דווקא בדבר שיש לו שיעור. שיעור מינימלי שנצרח בשביל אותה מצווה. אז זה שייך לומר שאם זה איסורי הנאה, אז כתותי מכתת שיעורי, ואז כאילו אתה חותך אותו ולא בנמצא. ושאין כאילו לדבר שאין לו שיעור, כמו גט, שאין עליה, אין לו שיעור, לכן לא אומרים כתותי מכתת שיעורי, ולכן יכול לגרש ב... איסורי הנאה. כותב הרמ"א, מי הוא? בדבר שצריך ביעור מן העולם וצריך שרפה, אם כתב עליו הגט, בטל. זאת אומרת, נכון שכתבו באיסורי הנאה כשר, אומר הרמ"א, אבל אם זה דבר שצריך לשרוף אותו, אז הגט בטל. יש פה דיון בנושא הכלים, חלקם מצדדים בדברי הרמ"א, חלקם מקשים וחולקים. לכאורה, כל מה שהביא הבית יוסף, מה שכתב הר"ן, המקור של הדברים זה הר"ן. כל מה שכתב הר"ן זה רק למאן דאמר, כל העומד לשרוף כשרוף דמי. אז אנחנו אומרים שאם זה עומד לשרפה זה כאילו שרוף, אז זה לא בנמצא, אז ממילא אין אפשרות לכתוב את הגט. אבל מי אמר שכך נפסק הלכה, כמו המאן דאמר הזה? ועל סביב יש פה דיון בנושא הכלים, אנחנו לא ניכנס אליו כרגע, רק נדע שהדבר הזה קיים. סעיף ב' אומר השולחן ערוך, כותבין הגט על דבר שיכול להזדייף והוא שיתננו לה בעדי מסירה. כיצד? כותב על הנייר המחוק ועל הדפטרה ועל החרס ועל העלין ועל יד העבד ועל קרן הפרה ומוסר לה העבד והפרה ושאר דברים לפני עדים. אבל לא יחתוך יד העבד וקרן הפרה ויתן לה. אם כתב וחתך ונתן לה, אינו גט, משום דבריינן שלא תהיה קציצה בנתיבה לנתינה. כן, אומר השולחן ערוך, אפשר לכתוב גט הדבר שהוא מזדייף, אבל צריך שייתן אותו בעדי מסירה. ומביא השולחן ערוך כמה דוגמאות לכך. נסביר את הסוגיה. אדם שכותב גט על דבר שיכול לזייף אותו, אז לכאורה יש לנו בעיה. איזה בעיה יש לנו? כיוון שאפשר לזייף אותו, למשל הוא כתב את זה על נייר מחוק, אז כיוון שהנייר כבר מחוק ואתה מכשיר אותו, אז לאחר שכבר יש עדי חתימה, יבוא מישהו ויבוא הבעל לדוגמה ויוסיף שם תנאי, ונחשוב שלכאורה ככה זה היה בא לכתחילה עם העדים, והעדים חתמו עליו כך, ולא נדע שהוא מחק והוסיף, שהרי אנחנו מכשירים במחוק. אז איך אפשר להכשיר כאשר זה דבר שאפשר לזייף אותו? אומר השולחן ערוך, כאשר יש עדי מסירה. כאשר יש עדי מסירה והם באים לפנינו, העדי המסירה, ואנחנו שואלים אותם, אומרים להם תראו כך, והם קראו את הגט במקרה הזה, ושואלים אותם, תגידו, האם היה פה איזשהו דבר נוסף, היה פה תנאי שנמחק, או שהוסף פה איזשהו משהו שלא היה לפני כן? והם מסתכלים ואומרים לא היה פה שום תנאי, הכל בסדר, וכמו שכתוב ככה היה, אנחנו זוכרים. במקרה כזה אפשר להקל על ידי המסירה, כי מה נפשך שאני לא יודע אם מישהו הוסיף פה משהו מצד הכתב, אבל אני יודע שאף אחד לא שינה פה משהו מצד העדים שמעידים. לבית יוסף דן, לכאורה, למה צריך בדווקא את העדי מסירה? גם העדי חתימה, לפי המאן דאמר שסובר, דת הרמב״ם, שסובר שלא צריך בדווקא עדי מסירה, אלא מספיק עדי חתימה. לכאורה, אם יבוא עדי החתימה ויגידו, חתמנו, ומה שכתוב בגט זה מה שחתמנו, ואין תוספת, אף אחד לא גירע פה משהו, אף אחד לא הוסיף פה משהו, זה בדיוק מה שהיה. לכאורה, למה אפשר לסמוך עליהם? אומר בית יוסף שתי תשובות בדף, שתי אפשרויות להסביר את זה. אפשרות אחת להסביר, שיש גזרה,
יש גזירה שאם זה יבואו ידי חתימה, אז אם אתה תכשיר בידי חתימה, פעם הבאה במקרה כזה, אתה תכשיר אנשים אחרים שמכירים את החתימות, אבל הם לא בעצמם חתמו. בוודאי שאם הם לא בעצמם חתמו, אז גם אם אומרים אנחנו מכירים את החתימות, הם לא יכולים לדעת שלא היה שם איזשהו תנאי, או שלא היה תנאי והוסיפו תנאי, הם לא יכולים לדעת שהרי הם לא היו נוכחים בזמן כתיבה ומסירת הגט. הם רק באים להגיד שאנחנו מכירים את החתימות של הידים שחתמו בגט. בסדר? וגזרה השם יגיע למצב הזה, גם הידים שחתמו לא יבואו ויעידו על הדבר. זה נימוק, הסבר אחד. הסבר שני, כיוון דאב אליהם מזויף מתוכו. כיוון שיש פה דבר שיכול להזדייף, אז אנחנו לא נקל בידי החתימה, כאשר זה מזויף מתוכו, אלא נצטרך משהו מבחוץ, שזה בעצם מידי המסירה. ואף על פי שבדבר מזויף ממש, אז גם לא מקלים בידי המסירה. אבל כאן, כיוון שניכר הדבר, כותב הרב המגיד, כיוון שניכר הדבר, כי כולם רואים שזה דבר שהוא מחוק, אז במקרה כזה, לא יחמירו קולעי, ולכן אפשר להקל בידי המסירה. וזה שוכן אנחנו מביא כמה דוגמאות לדבר שאפשר לזייף אותו, כתב על נייר המחוק, על הדפטרה, על החרס, על העלים, ועל יד העבד, ועל קרן הפרה. כל הדברים האלה אפשר לזייף אותם, זאת אומרת שאם הוא ימחק ויכתוב מחדש, לא יהיה ניכר הדבר. ולכן צריך בדווקא עדי מסירה כמו שהסברנו. ומוסר לה העבד והפרה, או שאר דברים לפני עדים, אבל לא יחתוך יד העבד וקרן הפרה. למה לא יכתוב את היד של... לא יחתוך את היד של העבד? טוב, זה... יחתוך את היד של העבד. למה לא יחתוך קרן של פרה? יש איסור גם, לחבול בעבד, אבל למה לא יחתוך את הקרן של הפרה? אז כתוב, כמו שלמדנו כבר בכמה וכמה סימנים, וכתב ונתן, צריך שתהיה כתיבת הגט ומיד תהיה נתינה. שלא יהיה מעשה המפסיק בין הכתיבה לבין הנתינה. ולכן אם יכתוב את הגט על קרן הפרה, ויקצוץ, יחתוך את הקרן ואחר כך ייתן את הקרן של הפרה לאישה, ויגיד לה, הנה גיתך. במקרה כזה זה לא מועיל, שרק כתוב וכתב ונתן, והייתה פה פעולה מפסקת בין הכתיבה לנתינה, והיא הקציצה. ואם כתב ונתן לה נוגת, שהרי קצץ, משום דבעינן שלא תהיה קציצה בין כתיבה לנתינה. אומר הרמ"א, וכותבים על כל דבר תלוש. ויש אומרים דבקה בדבר שהוא של קיימה. אבל אם כתב בעלה של בית סלים או ירקות וכדומה לזה פסול. כן, כלומר הכתיבה צריכה להיות דבר קיימה. דבר שיתקיים, לא שעכשיו זה נראה, אבל בעוד יומיים לא ייראה פה כתיבת הגט. ולכתחילה, כן, זה דבר תלוש, אז הוא לא צריך לקצות את זה אחרי זה. כי זה כבר תלוש, אז תכתוב, הדבר תלוש. המשיך הרמ"א, ולכתחילה יש לכותבו, על קלף מתוקן לספר תורה, תפילין ומזוזות. אבל לא בעניין מעובד לשמו, אבל אין עיכוב בדבר זה. אף על פי שצריך לכתחילה קלף, אבל זה לא מעכב, אפשר לכתוב בכל דבר. ואפילו אם כתב על נייר שקוראים פייפר, בכל כתב כשר. והיה נקמן, יש סימן קוף כפף, שם דיון מורחב לגבי כל כתב. האם בדווקא כל כתב, או שיש כתבים מסוימים שיש איסור לכתוב בהם, ומה קורה כאשר הוא כותב קצת בכתב זה וכתב בכתב אחר, קצת בכתב אחר, זה בעזרת השם נגיע לקוף כפף, שם נבהר. אז אם כן, למדנו פה בסעיף הזה, אם נסכם, למדנו שאפשר לכתוב את הגט הדבר המזדייף, אבל חייב שיהיו עדי מסירה בדבר. וכן חייב שלא תהיה פעולה מפסקת בין הכתיבה לנתינה, כמו הקציצה, ואם כן, אינו גט. וצריך, אומר רמה, שיהיה הגט מתקיים, תלוש, ודבר המתקיים, ולכתחילה, כמו קלף מתוקן, כמו ספר תורת פילום זזות. סעיף ג. נקדים ולומר שלאחר שלמדנו בסעיף הקודם שצריך שלא תהיה קציצה בין הכתיבה לנתינה, יש לדון מה בדיוק הגדרים של אותה קציצה. זאת אומרת, מוסכם שאם כתב על המחובר לקרקע הוא לא יכול לקצוץ ואז לתת את הגט. וכן מוסכם שכאשר אנחנו מדברים על פרה
בעלי חיים, הוא לא יכול לכתוב את הגט על הקרן שלה, לקצוץ את הקרן ולתת את הקרן לאישה, אלא ייתן את הפרה עצמה אם הוא רוצה. אין פה גזירה שמה לקצוץ את הקרן, שאין דבר מצוי. בדברים מסוימים שהדבר כן מצוי שיחתוך, יש גם גזירה כפי שנראה. שאלה היא, האם יש דין של קציצה בתלוש או שלא? חוץ מהבעל חיים, סתם אדם שכותב עכשיו גט בנייר גדול ואחר כך הוא רוצה לחתוך כדי לצמצם אותו, שהוא כתב, אולי נשאר לו הרבה ריק, הוא לא צריך את הריק הזה, אז הוא רוצה לחתוך כדי שיהיה מסודר, שיהיה יפה. האם יכול או לא? אם אני אומר וחטא ונתן ולא וקצץ, ואפילו שזה תלוש שלא יקצוץ, אז לכאורה זה פסול. אבל אם אני אומר כל הדין הזה רק על מחובר או על בעל חיים, אז במילה לפי זה אין לאסור את הדבר. ופה פתחי תשובה שיש בזה, כתב ספר גט פשוט, מערכה לקראת מערכה, פלוגתא גדולה בין הפוסקים, ולכן לא יצא הדבר מדי מחלוקת. עכשיו נראה את דברי השולחן ערוך. סעיף ג', טוב לחתוך נייר למידת הגט, שלא יצטרך לחתוך ממנו אחר כתיבה. ואם טעה הסופר לאחר שכתב קצתו ורוצה להתחיל באותו נייר עצמו, יחתוך תחילה מועד שכתב. זאת אומרת, שלא יסתבך עם הסוגיה שהזכרנו עכשיו. לכן יחתוך לפני כן, יהיה לו את המידה המדויקת ורק אחר כך יכתוב. ואם הוא כבר טעה וכתב, כתב משהו מסוים שהוא לא מעוניין בו, כי יש לו איזה טעות נגיד, אז הוא רוצה לחתוך את זה, אז קודם כל יכתוך ואז יתחיל מחדש. לא קודם יכתוב ואז יכתוך, כי אז נמצא שהוא קודם כתב ואז הוא קצץ אחר כך. עכשיו השולחן ערוך נוקט בו לשון טוב, כפי שנראה בהמשך, שגם למאן דאמר שיש קציצה בתלוש, אבל אם הוא חותך קצת לייפות את הגט, במקרה כזה לכולי עלמא כשר. ורק אם הוא חתך הרבה, שזה העיקר, אז נמצא שלדברי הפוסלים קציצה בתלוש יש לפסול. אומר הרמ"א, אם כתבו על נייר גדול וכתבו לאחר הכתיבה קודם הנתינה פסול, אבל אם חתך ממנו מעט כדי לייפותו לא מקרה קציצה, כמו שהסברנו עכשיו, וכל שלא חתך ממנו הרבה יותר מכתיבת הגט, אבי כלייפותו. אבל לכתחילה חותכין ממנו הכל קודם הכתיבה, אפילו הנקבים שעושים כדי לסרטט על ידן. זאת אומרת, אומר הרמ"א, צריך שלא יהיה קציצה בין הכתיבה לנתינה, אבל כל זה אם הוא חותך הרבה. אבל אם הוא חותך רק קצת כדי לייפות את הגט, כמו שהזכרנו, זה לא נקרא קציצה, אבל לכתחילה משתדלים לא להגיע גם לזה. ואפילו זה שהוא חותך מעט כדי לייפות, גם את זה יעשה לפני הכתיבה ולכתחילה. אבל לכתחילה חותכים ממנו הכל קודם הכתיבה, אפילו הנקבים שעושים כדי לסרטט על ידיים ושאר הדברים, יחתוך הכל קודם הסרטוט, הסרטוט צורך כתיבה הוא. כיוון שסרטוט צורך כתיבה, אז גם לא יחתוך משהו שצריך לחתוך לאחר הסרטוט, אלא לפני הסרטוט. כתבו על ספר, אף על פי שיש בו עניינים אחרים, נתנה הכל כשר. גם כתוב פה עוד כמה וכמה דברים, אבל זה לא מעכב אם הוא לא חתך. אף על פי שהגט הוא גדול וכתוב עוד הרבה דברים על עניינים אחרים, ונמצא שהרוב אולי לא כתוב על הגט, לא משנה, אין בזה גזרה שמה יקצוץ. ואין עם זה איסור, אין איסור בזה שכתוב דברים נוספים, ולכן כשר. סעיף ד' אין כותבין גט במחובר, אפילו ייתן לה מחובר כמו שהוא דבעין ונתן בידה, ואפילו חתמו העדים אחר שתלשו אחר שתלשו ואחר כך נתנו לה, אינו גט. זאת אומרת, הכתיבה צריכה להיעשות בתלוש, ואם הכתיבה תיעשה במחובר אין אפשרות איך להכשיר את זה, כי אם הוא יבוא לקצוץ, כמו שלמדנו, כתב וכתב ונתן, ולא שלא תהיה קציצה באמצע. ואם הוא יגיד לקחי כשזה מחובר, אז אין פה נתינה. והכתוב וכתב ונתן, צריך שתהיה נתינה. ואפילו
אם עדיין אין חתימה, ורק לאחר שקצץ חתמו העדים, זה לא נקרא שכאילו הכתיבה נעשית לאחר הקציצה. כי רק החתימה לאחר מכן, אבל הכתיבה עצמה נעשתה במחובר. ולכן זה פסול הדבר הזה. ואם כתבו על העלה, הזרוע בעציץ, הזרוע, סליחה. אם כתבו על העלה הזרוע בעציץ, פירוש כן חצי כדירה של חרס שזורים בה, כן, בעציץ הנקוב, אף על פי שנתן לעציץ כולו פסול, שמא יקטום. זאת אומרת, אם יש לנו עציץ נקוב, אז השאלה היא בעצם האם יש יניקה מהקרקע או לא. כי אם יש יניקה מהקרקע, אז זה מחובר לקרקע. אם זה מחובר לקרקע והוא כתב ככה, אז ודאי שהוא לא יכול לכתוב ככה, שהרי הוא מחובר לקרקע, ואז אחר כך צריך לחתוך, כמו שלמדנו, זה לא בסדר. אבל אם הוא נקוב, אבל כבר פסקה יניקה, זכרוע, כיוון שפסקה יניקה, אז כשהוא מוציא אותו, זה לא נקרא שהוא תולש אותו, כי כבר פסקה יניקה קודם לכן. ואז זכרוע, יכול לכתוב. אז יש גזירה, ככה סובר רבה בגמרא, וככה נפסק להלכה, כדעת רבה, כמו כל מחלוקת רבה והבעיה, שבמקרה כזה אסור, למה? שמא יתלוש עלה, ואז נמצא שהוא קצץ את העלה, ויש קציצה בין הכתיבה לבין הנתינה, וזה פסול. השאלה היא, איך להסביר את הסוגיה? חלקת מחוקקים מסביר פה, שזה למאן דאמר, שסובר שיש תלישה, יש קציצה בתלוש. מדובר פה על עציץ נקוב שכבר פסקה יניקה, ואז נמצא שהוא כאילו לא מחובר, אבל לא יכתוב כך, כי אם יכתוב כך, יש חשש שמא יתלוש, ואם יתלוש, למרות שזה תלוש, כי הוא לא מחובר לקרקע, כי הרי פסקה יניקה, אבל עדיין יש בזה קציצה בתלוש. בית שמואל מסביר שגם למאן דאמר, אפשר להסביר את זה גם למאן דאמר, שיש קציצה בדווקא במחובר. ופה יש לנו חשש שמא בפעם אחרת הוא יתלוש את העלה בעוד שלא פסקה יניקה, ואז נמצא שמחובר ונמצא שמפסקת הקציצה בין הכתיבה לבין הנתינה. לכן פסול שמא יקטום. אבל כותבו על חרסו של העציץ ונותן לה, כן, החרס הוא נקרא לא מחובר לקרקע, ו נותן לה את החרס, ופה אין חשש שמא יתלוש איזושהי חתיכה מהחרס וייתן, כי זה פחות מצוי, לכן לא גזרו בדבר. והוא שיהיו עדי מסירה לפנינו שחרס דבר המזדייף, הוא כמו שלמדנו בסעיף א', שדבר המזדייף כשר, אבל צריך עדי מסירה לפנינו. אגב, והוא הדין בעציץ שאינו נקוב, ויש שומרים, ובשאינו נקוב לא גזרינן שמא יקטום. השאלה היא מה קורה בעציץ שאינו נקוב. האם יש חשש שמא יקטום או לא? מצד אחד, העציץ הזה הוא לא נקוב. ולא נקוב, אז דינו כתלוש. אז יש בזה מחלוקת, האם יש גזרה שמא יקטום או לא. כותב החלקת מחוקק, כלומר אם כתב, כותב על עלה של הציץ, שאינו נקוב, אף על גב דלה מחובר, מכל מקום גזרינן שמא יקטום, ואסור לדעת הפוסלים קציצה בתלוש. ככה סוברים הפוסלים, והמקלים אומרים, דלב אורחן למתלשה כולאי, אבל אם תלשו, החינם יתפסו לדעת הפוסלים קציצה בתלוש. זאת אומרת, השאלה היא מה קורה בעציץ נקוב. כלומר, למדנו מקודם בעציץ, השאלה מה קורה בעציץ שאינו נקוב. למדנו מקודם בעציץ נקוב, כיוון שפסקה יניקה, אז אפשר להגיד שהוא נקרא תלוש. מצד שני, עדיין הוא נקוב. כלומר, יש פה איזשהו צד מסוים שהוא קשור לקרקע. ולכן יש לנו חשש שמה הוא יחתוך תעלה. ולכן יש גזרה, גם מי שאומר, ולכן יש בזה גזרה, שמא יתלוש. אבל בעציץ שאינו נקוב, כיוון שהוא לא נקוב, הוא רק מונח מהקרקע, אז הוא בכלל לא קשור כמעט לקרקע. ולכן יש מי שאומר, שפה אני לא חושב שהוא יתלוש את העלה.
למה שיתלוש את העני? יש פה עציץ שאין לו שום קשר לרצפה. אז אורחי הוא לקח את העציץ ולתת, למה שפתאום יחתוך? יש מי שסובר שלא מחלקים. כמו שבעציץ נקוב, יש גזרה, שהוא לא מחובר לקרקע, יש גזרה, שמה יתלוש את העלה. גם כאן אני חושש שמה יתלוש את העלה. ולכולי עלמא, סוף סוף אם תלש את העלה, ודאי שזה יהיה פסול, למד דאמר שיש תלישה, יש קציצה בתלוש. סעיפי, אין כותבים במחובר, אפילו טופס. כתב הטופס במחובר ותלשו ואחר כך כתב הטורף וחתמו ונתנו לה כשר. כן, כלומר, גם את הטופס שזה לא עיקר הגט לא יכתוב במחובר. שם יכתוב את העיקר הגט שזה הטורף. אבל אם כתב את הטופס, תלש ואחר כך כתב את הטורף שזה עיקר הגט, זה לא נקרא וכתב וקצץ ונתן, כי הטורף שזה העיקר נכתב בתלוש. ואין גזרה שם יכתוב את הטורף. יש דברים אחרים שאנחנו גוזרים, תלוי לפי העניין, אם זה מצוי או לא מצוי. פה זה לא כל כך מצוי, לכן לא גזרו בדבר הזה. סעיף ו. היה הגט חקוק על ידו של עבד, בכתובת קעקע. והיה יוצא מתחת ידה. והיו העדים חקוקים על ידו. הרי זו מגורשת. אף על פי שאין שם עדי מסירה, שרינו יכול להזדייף. אז למדנו כבר בסעיף א' שאפשר לכתוב גט על עבד ועוד כמה דברים שביא שם השולחן ערוך אף על פי שזה דבר שיכול להזדייף ובלבד שיבואו עדי מסירה. אבל אם נכתב בכתובת קעקע אז זה דבר שאי אפשר לזייף, שאי אפשר למחוק את זה ולשים מחדש. אז כיוון שכך זה לא יכול להזדייף, וכיוון שכך אנחנו יכולים להכשיר את זה גם בלי עדי מסירה. אלא מזה שיש עדי חתימה ויש שם עדים שחתמו גם כן, אז זה כשר. יש שאלה ששואל פה בית שמואל לכאורה, איך אפשר להכשיר את זה? הרי העדים שחתמו, אז הם הופכים להיות רשעים, כי אסור לעשות קעקוע. אז הם חתמו בקעקוע, זה אסור. תראה, זאת אומרת, אפשר להגיד שמדובר על שוגגים. כמו שלמדנו בסימן הקודם, שאם כתבו בשבת או ביום טוב בשוגג, אז זה לא נעשה רשע. אז העדים לא נפסלים. כיוון שהעדים לא נפסלים, אז יש עדים. ואם היו מוחזקים בעבד שהוא שלו, וגט חקוק על ידו, והוא יוצא מתחת ידה, והיא אומרת, בעדים נמסר לי. הרי זה ספק מגורשת, שמה מעצמו נכנסת שגודרות, אין להם חזקה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו אומרים שלא צריך עדי מסירה, כל מה שאנחנו אומרים שלא צריך עדי מסירה, זה אם אנחנו לא יודעים שהעבד הזה שייך לאדון. אז במקרה כזה, העבד יוצא מתחת ידה של האישה, ולא, והאדון, כלומר האיש לא מוחזק שהעבד שייך לו. אז לכן אני אומר, טוב, איפה העבד נמצא? העבד נמצא פה אצל האישה, אז אני יודע שהאיש נתן את זה לאישה, ולכן היא מגורשת, ולא יכול האיש להגיד מה פתאום, העבד הוא שלי, הוא לא שלה בכלל. בכלל, אני מוחזק בו, הוא לא מוחזק בו. לכן אנחנו אומרים שכתב לה על העבד ואז היא מגורשת. שהעבד הוא שלה וכתב לה על העבד ומגורשת. אבל אם אנחנו יודעים שהוא מוחזק בעבד, אז הוא יכול לבוא ולהגיד, נכון שנכתב, יש פה כתובת קעקע על העבד, אבל אני כתבתי על העבד, בכלל לא הבאתי לה אותו. ובדברים המטלטלים, כמו עבד וכדומה, כמו עבד, אז אין להם חזקה, כמו עבד ובהמות וכדומה, שהם מטלטלים, אין חזקה. למה אין חזקה? כיוון שהם הולכים ממקום למקום. אז גם שאתה עכשיו מוצא אותם אצל האדם השני, אם אני מוחזק כשהוא שייך לאדם הראשון, אז אני אומר, כיוון שהוא מתנייד כל הזמן, הגיע לאדם השני, ואדם השני תפס לו אותו. אז אין לו חזקה בזה שהוא מחזיק אותו עכשיו, שאני אומר, מסתמה שהוא היה שלו מלפניכם. אז לכן, במקרה כזה, לכאורה, הבעל צודק, והיא לא צריכה להיות מגורשת. אלא שמחמת החומרה שבדבר, החמיר הרמה, הרמה ימי החמיר, לכן הרמב״ם כתב שהיא תהיה ספק מגורשת. כותב הרמה, ודווקא במקום שאין להם חזקה.
אבל במקום שיש להם חזקה, מגורשת. זאת אומרת, יש מצב שגם עבד יש חזקה למי שמחזיק בו, שאנחנו אומרים שהוא שייך לו. כמו לדוגמה, עבד קטן. תינוק שאינו מתנייד, אז אם הוא נמצא אצל האישה, אז אני אומר, מסתבר שהוא של האישה, ולכן אם נכתב שם הגט, אז היא מגורשת. נכתב עליו קעקוע, אז היא מגורשת. או עבד גדול לאחר 3 שנים. לאחר 3 שנים יש חזקה. ואז ממילא כבר לא יכול האיש לומר שאני מוחזק בזה וזה שלי בכלל. אנחנו לא מקשיבים לטענה שלו, ולכן במקרה כזה היא תהיה מגורשת. אז אם נסכם את הדינים שראינו בעבד, אז הם כך. אם מדובר על סתם כתיבה שנכתב על הגט, שנכתב הגט על העבד, זה כתב שהוא מזדייף, ולכן צריך ידי מסירה. אם מדובר על קעקוע, וזה הסעיף שלנו, אז במקרה כזה, זה בלתי אפשרי לזייף את זה, ולכן לא צריך ידי מסירה, ובלבד שלא נהיה מוחזקים שהעבד שייך לאיש. אבל אם אנחנו מוחזקים שהעבד שייך לאיש, אז היא תהיה רק ספק מגורשת, כי מי אמר שבכלל העבד הוא שלה והוא כתב את הגט. אולי כמו שהוא אומר, שהוא כתב את הגט על העבד, והעבד שלו, והוא בכלל לא נתן אותו. לכן היא ספק מגורשת, אבל במקרים שאפילו שהעבד הוא שיש חזקה, אז היא תהיה מגורשת. מהם המקרים שיש חזקה? אם זה מדובר על עבד קטן או עבד גדול אחר 3 שנים שנמצא אצל האישה, אז היא מוחזקת בו ולכן היא תהיה מגורשת בחיי גוונה. סעיף זין. היה הגט חקוק על הטבלה והעדים עליו, והוא יוצא מתחת ידה ואומרת שנתנה תולו וחזר ונתנו לה, אף על פי שהם מוחזקים בטבלה שהיא שלה, הרי זה מגורשת שהאישה עצמה כותבת את גיטה. זאת אומרת, שאם יש איזושהי טבלה, דבר מסוים שזה נמצא אצל האישה, ויש שם כתיבה וחתימה של כתיבת הגט וחתימת העדים, והיא אומרת, אני מגורשת. למה אני מגורשת? כי אני הקניתי לו את זה, והוא חזר ונתן לי, אז היא צריכה להיות מגורשת. היא אומרת, אני צריכה להיות מגורשת. גם שאנחנו יודעים שהיא מוחזקת בטבלה, ואז לכאורה, איך היא מגורשת? הרי צריך שהבעל ייתן משהו שהוא שלו. אז אנחנו סומכים על מה שהיא אומרת, שהיא הקנתה את זה לבעל, היא כתבה את זה, והיא יכולה לכתוב את הגט, ואז היא הקנתה את זה לבעל, ואחר כך הוא נתן לה, ולכן במקרה כזה היא מגורשת. סעיף ח. חקק הגט על תס של זהב ונתנו לה ואמר לה, הרי זה גיטך וכתובתך, הרי זו מגורשת ונתקבלה כתובתה בכדי שווי התס. זאת אומרת שאם הוא מביא לה גט מזהב ואומר לה גיטך וכתובתך, אנחנו לא אומרים שזה רק הגט, אלא היא קיבלה גם את הכתובה לפי השווי. זאת אומרת, אם הזהב שהביא לה שם זה שווי של כל הכתובה, אז היא קיבלה את כל הכתובה. אם מחצה מהכתובה, אז היא קיבלה כבר את מחצה מהכתובה. אומר הרמ"א, אבל נתן לה סתם, הרי הכל שלה מכוח נתינת הגט, וצריך לתן לה כתובתה משלם, וכן משמע בגמרא, וכן כתב הר"ן. זאת אומרת, אם הוא לא אמר לה, הרי זה גיטך וכתובתך, אלא הביא לה רק גט מזהב, אז אנחנו אומרים, זה הולך רק לגט. ובנוסף, הוא צריך לשלם לה גם את הכתובה. סעיף ט. לא התננו לה עד שתתייבש הכתיבה והחתימה יפה, פן יהיה קרוי כתב שיכול להזדייף. למדנו שבכתב שיכול להזדייף, אז מכשירים רק בידי מסירה. אם אנחנו לא רוצים להיכנס לסיפור הזה ולהכשיר גם שלא בידי מסירה, אז טוב, יש לדון פה, אני רואה שנושא הכלים דנים בזה. על כל פנים, כדי שלא יהיה כתב שראוי, שכתב המזדייף, אז במקרה כזה יחכה שתתייבש הכתיבה והחתימה, ואז ודאי שכבר אי אפשר לזייף את זה, ואפשר לגרש לכתחילה לאחר שתתייבש
התייבשה הכתיבה והחתימה. אז עד כאן סימן קכ"ד. אם אנחנו נסכם בתמצות מה למדנו כאן בסימן, אנחנו נאמר כך, למדנו על מה כותבים את הגט, זה הנושא של הסימן. ראינו שאפשר לכתוב על איסורי ההנאה, ויש לנו דיון מה קורה על דבר שטעון שריפה. ראינו שאפשר לכתוב על דבר המזדייף ובלבד שיהיה עדי מסירה. ראינו שצריך שיהיה בכתב ונתן ולא קציצה בין הכתיבה לנתינה. הזכרנו את המחלוקת בראשונים בין מחלוקת בראשונים, האם יש קציצה בתלוש, האם גם זה נקרא קציצה ואז זה לא בסדר, כתב ונתן ולא בקצץ, או שלא. ראינו שלכתחילה גם לשיטה שאומרת שאין קציצה, שגם לשיטה המקלה שאומרת שאין קציצה בתלוש, עדיין ראינו שלכולי עלמא, לכתחילה יעשה את הכל לפני הכתיבה. זאת אומרת, יחתוך כל מה שצריך לחתוך לפני הכתיבה, כולל סרטוט, שזה סרטוט לצורך הכתיבה, וגם אם הוא חותך רק קצת מן הנייר, מן הגט, שאז אנחנו אמרנו שגם הפוסלים לא פוסלים במקצת, עדיין לכתחילה יעשה את זה לפני. אבל כל שליפותו, מכר הדין, גם הפוסלים אומרים שאם רק חתך טיפה מהגט כדי ליפותו, אינו נקרא קציצה בתלוש. עוד למדנו לגבי הציץ, שיש את הגזירה, האם יתלוש את העלה, וראינו מחלוקת שהרימה הביא מה קורה בהציץ שאינו נקוב. ועוד דיברנו לכתחילה יכתוב הכל בתלוש, ואפילו את הטופס לא יכתוב במחובר. ועוד דיברנו על עבד, שכאשר יש קעקוע, אז אין בזה עניין של חשש שמא יזדייף, ולכן אפשר להכשיר בלא ידי מסירה, ובלבד שנדע שאין העבד הזה של האיש, כי אז הוא מוחזק, אלא אם כן במקרים מסוימים שיש חזקה לאישה. ולמדנו לגבי גט שנמצא על טבלה, שנמצא אצל האישה, אז אנחנו אומרים שבמקרה כזה היא מגורשת, אף על פי שזה שלה, אם היא אומרת שהיא קנתה וחזרה, אז זה בסדר והיא תהיה מגורשת. היא יכולה לכתוב את הגט בעצמה. ולמדנו על גט שכתוב על טס של זהב, שאם אמר, הרי זה גיתך וכתובתך, אז במקרה כזה זה כולל הכתובה. אבל אם בסתמה אומר הרי מה, אז זה לא כולל הכתובה. ולמדנו שלכתחילה, כדי שלא יהיה כתב המזדייף, אז יחכה עד שהכתיבה והחתימה יתייבשו. אם זה דיו או משהו שצריך, יחכה, יחכה עד שיתייבש. אז עד כאן סימן קכ"ד.